שלום, אנחנו בנגריית הדרום בקריית גת, מייצרים את כל סוגי הרהיטים, החל ממטבחים, ארונות אמבטיה, חדרי שינה, חדרי ילדים, הכל לפי תכנון אישי, או אם תרצו, אנחנו גם משמשים כחנות רהיטים, ותוכלו להזמין אצלנו את כל סוגי הרהיטים לבית, ארונות הזזה, ארונות פתיחה, חדרי ילדים, מזרנים, מיטות. את תוכנית העבודה שתרצו לעשות נערוך בעזרת תוכנה ממוחשבת, כך שתוכלו לראות את המוצר המוגמר עוד לפני ייצורו. בנוסף, אנחנו גם מציעים מכירת חומרים לנגרים, לחובבים, חיתוך ופרזול. אנחנו מציעים לכם ותק של 30 שנה עם שירות, עם אחריות, אמינות, עם מחירים טובים. בואו ותרוויחו.